בהצלחה, אני מחזיקה לכם אצבעות. I think even I'm 46, I still can show my talents. It will be a nice gift for me from God if I went to the House of Judges. אני עושה את זה בשביל הרבה אנשים חוץ ממני. משפחה שלי, ואני כל כך רוצה שאני אחזור ונגיע להם, I did it. It's all our dream. We've all been here for 3 days, not sleeping. Like, it's tough. המתמודד הראשון שעובר איתנו אל שלב בתי השופטים הוא, היא, מאוריציו. המתמודד הבא הוא היא. מגיע לי לעבור, רק על הטלטלה הנפשית שאני עברתי להגיע לפה, מגיע לי לעבור. אבי שחר. מחנוק פשוט. המתמודד השלישי שעובר לשלב בתי השופטים הוא, היא. ברור שאני רוצה לעבור לבתי השופטים. זה נראה לי יהיה מדהים אם אני אעבור. רוז. Rose, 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 Rose! Congratulations!